כמו בקלאס, משחק שמיכאלי לא אהב. כבר מחכים ל-60 עם קרס משתפלת וקמטים, הבנות קורנות בגיל, הבנים עוד מביטים בקצב נעורים יותר מהיר. אז למה נחדיר מילים? העשורים את שלהם אומרים, המוזן ממין אמין, גם צנוע גם מזין, הרי לכם מחזור שהצים. פזמון שכה מושרש לשיר לבד מהמיצג, שבט אחים גם יחדיו, כתף אל מול כתף, יד אל יד בערב למד ג' מכובד. אז כוס לחיים נשית, להתרגשות, לידידות ולאור עתיד, לכבוד זה המפגש למורים אחד אחד, למי שעמל וגם נחת. היי חני, היי כוכבי, איזה יופי שבאתם, ב-ALA עוד מעט הוא יגיע. כל מי שבישר שנותיו, על הישגיו ואבותיו ונכדיו, על חלום שיתגשם ועל כל שיזכר, לעד נחבוק נניף ונשמר. אז זהו הפזמון, נשיר באון על כל מה שחלף כמו אתמול. כולכם בכל נרי שמיעה כפקי נריה, כי אנחנו בני כרכור באים בתום. כן, זה לפני חצות, אפילו נורית הירש סיימה לכתוב. הרגשות פועלים מהכיתות הטיולים, מהשחזור של יופי השנים. אז תנו לנו כפיים, רקדו מעגלים, כמו שאז בתוך חולות ובין ראשים. אז תנו לנו עוד רגע, רק עוד רגע, ונחתום היום לעוד 60. איך נסיים השיר? אף כי הזמן חלף בן רגע, נעביר את הכתובות, נחבור לאימיילים, וגם לפייסבוק היינו חברים. אז כך או כך אנחנו מתחדשים, ובקרקור אנחנו שוב כמו צעירים. אז יש לנו עוד רגע, רק עוד רגע, להגיד תודה למי שבא. תודה רבה, בראבו. שנתת והסכמת והילצנו